אני אעבוד על סופי עכשיו. אני אכניס את האבטיח הזה למקרר, וכשהיא תמצא אותו, מה יקרה? בינתיים אני מתחבא. אני רעבה, נראה מה אני יכולה לעשות. היא מלא! דני, שוב עם הבדיחות שלו. מה קרה? מה הרעש הזה? מה אתה צוחק? בסדר, עכשיו אני אראה לך. איפה אנחנו? נראה לי שאנחנו באתגר. מעולם לא טעמתי את האבטיח, אז זו המשימה החדשה שלכם. בסדר, אני כבר מתחיל לעבוד. עכשיו שף יכול ללמד אתכם לבשל אבטיח. אז, מצוין. אני חתכתי את האבטיח. עכשיו אני צריך לקחת את הסכין חד כדי לקלף את האבטיח. הנה, בבקשה סבתא, תורידי את זה. ובזמן הזה אני יכול לבדוק את הקלחים. כן, אפשר לבשל. הגיע הזמן לעשות ברביקיו. אני לוקח בצק ועובד עליו. הנה, ככה אני מקבל את הבצק רך וגם אוורירי. אני צריך לקבל 2 חצאים של הבצק, ואחרי זה לצבוע אותם בצבעים בהירים. כן, זה מה שאני צריך. ובזמן שאני קיבלתי את הבצק שנצבע, אני יכול לשלוח את זה לתנור. מה יש כאן? כן, יש כאן דובים מרמלדה. יופי, אז אני אקשט את האבטיח שלנו. אגב, סטייק אבטיח. תראו, זה נמס כל כך מדהים. עכשיו, האבטיח שלנו יקבל את הטעם של מרמלדה. והגיע הזמן להוציא את הלחמניות שלנו. כן, זה מוכן. עכשיו אנחנו רואים שהם בהירים. הגיע הזמן להוסיף את הקרם וגם לשים את האבטיח שלנו, גם מרמלדה וסירופ. סירופ מתוק, איך בלי זה? זה כל כך יפה. עכשיו אני סוגר את זה בלחמניה השנייה ומצייר את הגרעינים שלנו. כן, יצירת מופת שלי מוכנה. סבתא, מה את אומרת? שף, אתה נהדר. אתה כל כך נהדר, מותק. סבתא, תפסיקי. אופס, משהו הלך לא לפי התפנית. אני לא יודעת מה זה היה. נראה לי. בסדר, עכשיו הגיע הזמן שלי לבשל את משהו טעים מהאבטיח. לפני הכל אני צריכה לערבב את זה. ככה, בזהירות. ואחרי זה אני מוסיפה ז'לטין. מערבבת הכל כמו שצריך, אז אני צריכה להעמיס את כל הג'לטין. ואחרי זה אני הולכת לשלוח את הבלילה שלנו על העוגה, וצריך להקפיא את זה. הגיע הזמן לקשט. אני לקחתי קרם ירוק. זה בהיר וגם משתלב טוב מאוד עם המילוי שלי. הנה, העוגה שלנו דומה לתותים, ולמעלה אני מוסיפה את העכמניות. מלא, מה קורה? רעידת אדמה. מה אתה עושה? למה אני לא יכול לפתוח את זה? נו, אבטיח, קדימה. הבאתי משהו. יש לי מבריק חדש. ככה, אני יכול לפתוח את זה. יש, ניצחון שלי. עכשיו אני לוקח דבש. אני שופך דבש לתוך החור באבטיח. יופי. ועכשיו אני צריך לקחת מנטוס. אני מתחיל לאכול אותו, ואז יכול להקפיא את האבטיח שלי. כן, טעם נאנה, אני אוהב את זה. ועכשיו אני יכול לקשט את האבטיח בגומי. סליחה, סבתא. בתיאבון מתוקה שלי. אז בוא נראה. זה כל כך יפה. אני רוצה להתחיל מעוגת אבטיח. ים? טעם מדהים.
אני אוהבת את זה מאוד מאוד מאוד. עוגה טובה. ומה יש כאן? המבורגר כל כך ענק וכל כך מעורר תיאבון. טעים להפליא. זה יוצא דופן. ועכשיו אני אטום את המנה האחרונה. זה נראה כמו אבטיח רגיל. רגע, למה אני צריכה את זה? דני, שוב אתה. נו, בבקשה, הכל יהיה בסדר. טוב, בוא נראה מה יהיה. אני שמה הכל על האבטיח. וואו, תראו, ג'לי יוצא מהאבטיח. בעצמו, זה כל כך טעים. ללקק את האצבעות. דני, בסדר, האבטיח שלך הכי טעים. וואו, באמת, אני ניצחתי. שף, מה יש לך על הראש שלך? וואו, זה כל כך כיפי. אני צריכה לאסוף את הסופגניות האלה, ככה. יש, ניצחתי. תנצח איתנו, תוריד את המשחק מולטידוסורט בגוגל פליי ואפל סטור. אז אתגר הבא עבורכם יהיה ספגטי עם קציצות. מובן, השף יכין עבורכם את הספגטי הטוב ביותר בעיר. בעזרת המכונה הנהדרת הזו, אני מרדד בצק דק, ומה שיהיה אפילו יותר יפה, הבצק יהיה צבעוני. ובמקום הקציצות, אני אשתמש בנקניקיות. גם אני עושה כמה חתכים, ואחרי זה מגלגלים את הנקניק שלנו בבטח. ואחרי זה צריך לשלוח הכל לתוך המחבת, זה יהיה יפה מאוד. מה זה? סבתא! סבתא תתעוררי! סבתא! לא, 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 אימא'לה, מה קורה? כמעט ישנתי, תודה רבה, שף, עזרת לי. הנה ספגטי שלי מוכן. הגיע הזמן לשים את זה לתוך הקערה. בזהירות לשים, ובאמצע אנחנו עושים חור קטנצ'יק כזה, ולשם אנחנו שמים את הגבינה, ואז אפשר לשלוח לתנור. יופי. ואני אעשה את הפסטה על השרבט. אני שם את הבייקון על הפסטה שלי, ואחרי זה אני הולך לקשט את זה בגבינה. ואיך אפשר לאכול את הפסטה בלי קטשופ? זה היה קל, לא, נראה לי שקטשופ חריף מדי. וואו, מה זה היה? זה יצא טוב, אז אני לא צריך תנור. והמנה שלי כבר מוכנה. אני שמה את זה על הצלחת ומקשטת בעלי חסה. גם אני רוצה לשים את הקישוטים. זהו, אפשר לאכול. זה כל כך מעניין. אני רוצה להתחיל מאטריות שדומות לפרחים. כן, זה לא רע. בואו נראה מה יש כאן. איזה פרוח חמוד. אפילו קצת חבל לאכול אותו. טעים מאוד. נקניתי. כן. וואו, תראו. יש כאן את הפסטה על המקל. זה מעניין, ובאמת נוח לאכול, אבל למה כל כך חריף? טוב שאני קיוויתי את האפש. סבתא, ספגטי שלך הכי טעים. נכדה שלי, מתוקה שלי, אני כל כך שמחה, תאכלי בבקשה. ועכשיו אני רוצה לשתות. תכינו לי קוקטייל. בלי בעיה, הנה, קולה תמיד איתי. באמת, זה לא בריא, צריך לעשות מיקס. באמת, שוב אני צריך ללמד אתכם. אני לוקח סוכר, מוסיף לתוך המים ומערבב כמו שצריך. מצוין. ועכשיו אני לוקח את הצורות מסיליקון. אני מוסיף גם כוכבים, גם דומי מרמלדה, גם סירופ סוכר, וסוף סוף צריך להקפיא הכל. רגע, מה זה לא עובד? עכשיו אני... אופס, סליחה סבתא.
בסדר, עכשיו אני אתקן את זה. אני צריך לקחת קצת אש. אולי להוסיף קצת? זהו זה! הנה, ניצלתי. סליחה, אני ממשיך. עכשיו אני מוסיף ספרייט לתוך הכוס. ולכאן אני מוסיף את הלבבות שלנו. איזה יופי. מה זה? שום דבר לא מוכן אצלי, אבל בסדר, עכשיו אני אתקן את זה. אני חותכת את התפוזים, אחרי זה תותים, וגם אננס. אני אשתמש בקיבי. אני לוקחת את הבקבוק נחמד כזה, ושלחת את כל הפירות לתוך. כן, זה נראה יפה מאוד. עכשיו אני שופכת מים. וגם סוגרת במכסה. דני, מה קורה לך? למה אתה יושב סתם? נו באמת, סבתא. אני פשוט צריך לפתוח, לשים קש וזהו. נו באמת, בני נוער. כמה עוד אפשר? אני רוצה לשתות. בלי בעיה, בבקשה. יופי. רגע, מה זה? קולה רגילה? באמת? ג'ני! טוב, בסדר, אוכלים הלאה. מעניין. אני רוצה לשתות את זה. טעים. אז מה יש כאן? זה נראה כמו קוקטייל אמיתי. זה נמס כל כך יפה. צריך לעזור לזה קצת. וואו, זה שנה צבע. גם נראה מדהים וגם טעם מעולה. זיקוקין. יש כאן פופ בפנים. שף, אתה ניצחת. אני תמיד ידעתי שאני הכי טוב. שלום לכולם. בואו רק תראו איזה משחק הכינו עבורכם ועבור סמארטפונים שלכם. תשחקו ותאספו ספגניות. אז תוריד את המשחק מולטידוסר בגוגל פליי ובאפל סטור.